גדל ויסקדש מרבו חירוסי וימיך מלכוסי וחיי חון ויומיכון וחיי דכל בית ישראל. אתה מחפש עובד? מחפש עבודה. אתה בא? אי אפשר להמשיך ככה. יש לי משפחה, יש לי אישה, יש לי ילדים. יש רק אותך. מה כל כך קשה לך? פשוט להגיד לו שילך. הייתי מת. עכשיו אני חי. מה אתה מתפלל, אהרון? איך המקום בעולם הבא חוטא? אתם לתורת הכושים! תסתלק! תסתלק! תתפשטו!